essentiellement dans le domaine des prisonniers de guerre, puisque ces combats, les hostilités, ont surtout frappé dans les rangs des soldats, enfin des militaires. Ces tâches consistent bien sûr, d'une part, à obtenir la liste des prisonniers de la part de toutes les parties. Nous transmettons ensuite ces listes à la puissance d'origine des prisonniers. עיקר פעילותנו בעקבות המלחמה במזרח התיכון מתרכזת בטיפול בבעיית שבויי המלחמה, כיוון שבקרבות שהתנהלו נפגעו בעיקר אנשי צבא. משימתנו הראשונה היא להשיג את רשימות השבויים מכל הצדדים, להעביר את הרשימות למדינות המוצא של השבויים. אנו דורשים מהצדדים רשות לבקר את השבויים, ובנוגע לשבויים שנפצעו במלחמה, אנו דורשים את שחרורם במועד הקרוב ביותר. אנו מוכנים לסייע בהעברת הפצועים, ובמקרה של סיום הלחימה, אנו שואפים לבצע חילופי שבויים. En ce qui concerne les populations civiles, il y a en effet une grande différence par rapport au conflit de 67 où des centaines de milliers de gens s'étaient déplacés fuyant les combats. Ce n'est pas du tout le cas cette fois-ci. Le problème est différent. Il y a certes des atteintes, des attaques qui ont été portées sur des zones peuplées, mais enfin le problème est un peu différent. C'est un problème surtout médical et chirurgical. Il ne s'agit pas, cette fois-ci, de venir en aide à des centaines de milliers de gens qui se trouvent dépourvus parce qu'ils ont dû tout quitter. לשאלה באם קיימת הבעיה של אוכלוסייה אזרחית שנפגעה בעקבות הקרבות במזרח התיכון, ענה דובר הצלב האדום. במה שנוגע לאוכלוסייה האזרחית, קיים הבדל ניכר בין מלחמת ששת הימים לקרבות 1973. במלחמת ששת הימים נעקרו אלפים ממקומות מגוריהם. הפעם הבעיה היא שונה. היו אמנם פגיעות באזורים מאוכלסים, אך הבעיה כאן היא רפואית בעיקרה, ואין לנו נדרשים לבוא לעזרת אלפי עקורים מבתיהם. לסיום אומר מרמודו, כי הצלב האדום ימשיך בפעילותיו בשטחים הכבושים, עד שיושג הסדר מדיני במזרח התיכון.